תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה. מי שרוצה לתרום ב-Head Start, מה לרשום? שבוס השרון. בגוגל, כן. יפה. בואי נברח למחוזות אחרים, רחוקים מאוד מאוד מאוד. איפה שלא באמת צריך תחבורה בכלל. ממש לא. אלא אם כן זה מין מטוס צסנה כזה שנוחת בחול, אני סתם אני מדמיין, אבל מדי שנה חוצים כמיליון וחצי עדרי גנו, זברות ואנטילופות, את המכשול הגדול נהר המארה, השורץ תנינים, והמראה הזה הוא אחד המופלאים ביותר שהטבע מעניק. כל זה קורה, איך לא, באפריקה, ונגיד שלום למדריך הטיולים שלמה קרמל, היי. היי. זה באיזו מדינה? זה קורה, קורה בשתי מדינות, בקניה ובטנזניה. אני מתמקד בקטע של טנזניה, כי הנהר חוצה, מתחיל בקניה וחוצה שתי שמורות. שמורה אחת שקוראים למסע עם מרה בקניה, ושמורה שנייה שהיא הגדולה ביותר, הסרנגטי, שהשטח שלה הוא בערך 13 במדינת ישראל, 15,000 קילומטר מרובעים. ושם הנהר עושה מין ברך לכימות ימת ויקטוריה. הוא עוקף את הקילימנג'רו, את האזור של הקילימנג'רו? לא, אין שום קשר לקילימנג'רו. קילימנג'רו נמצא, זה הר הכי גבוה באפריקה, נמצא בטנזניה גם, כן? אבל השמורה הזאת, שמורה שקוראים לה סרנגטי, ושם בנהר הזה, כל שנה יש נדידה של בערך כ-2 מיליון, בין 2 מיליון בעלי חיים, בעיקר גנו, זברות ואנטילופות, ויוצאות המסע הזה בעקבות המזון, שטחי מרעה מתייבשים. אנחנו מגיעים לחלק הצפוני, יש שם נער מאוד גדול, שקוראים נער המארה. זה גנו, זה נראה כמו תאור. כן, כן, כן. גנו, גנו, זה משפחת הפרעים, קרובי משפחה של הפרעים. והם צריכים לחצות את הנער בשביל להגיע לקרי הדשא, שמצאים מצד השני. ואז הם צריכים, הם נסחפים ותנינים טורפים אותם. ואנחנו נוסעים לראות את התופעה הזאת שמתקיימת רק פעם בשנה, בין חודשים יולי לאוקטובר. כיוון אחד מתחילים ביולי, וספטמבר-אוקטובר חוזרים בחזרה. אני רואה את העדר המשוגע הזה, זה נראה גם כמו וחד כוח. איזה תנין מתקרב לדבר כזה? תנין, דרך אגב, תנין צריך להיזהר שלא ירמסו אותו בגלל החימות, אבל הוא תמיד בא מהצד, ובוחר לו, דרך כלל לקראת הסוף, הוא תולש את אחד ה... חולים, גורים וכאלה. יצא לך לראות דבר כזה? יצא לי לראות, ויוצא לנו לראות, ואני כמעט כל שנה זוכה לראות את זה, זה פשוט, זה מחזה שהוא, זה משהו בלתי יאמן לראות דבר כזה. כמה זמן זה לראות את זה? זה קורה כמעט כל יום בתקופה הזאת. זה יכול לקחת חצי שעה, שעה, שעה וחצי, לפעמים זה גם אלפים, עשרות אלפים. וכמה שאתה לא תראו, זה נראה תמיד אינסופי. עכשיו, בטיולים אתם בעצם לוקחים את הרכבי ספארי האלה, כמו שראיתי, או חונים בגדה ומחכים? אנחנו מסתתרים בין העצים, שמתחילה החצייה, אנחנו דוהרים לכיוון גדת הנחל, ועוקבים אחרי זה. כשהם יוצאים עלינו, לפעמים גם מטיזים עלינו בוץ. זה פשוט באמת מחזה ש... אף אחד מהם לא ניסה אף פעם לתקוף אתכם? לא, הם לא תוקפים אנשים. הם פשוט... הם אוכלי עשב, הם לא טורפים. מי שטורף אותם, יש שם עורבים להם אריות, נמרים, צ'יטות, צבועים. זה ממש ארוחת צהריים מהלכת לגבי. פשוט הם מגיעים שם, הרבה מאוד גביעות של גנות צפים על ה... על הנהר. אתה אומר שאתה זכית לראות את זה, זה נראה לי, אתה יודע, מראה את זה קשה, אבל... כל שנה אני רואה את זה, כל שנה אני רואה את זה, והטיול הזה באמת מתאים לכל הגילים, ילדים, הורים, ושמעים את שישה אנשים תוך ג'יפ, וחווים את הטבע הכי קרוב שיכול להיות. הטיסה היא מישראל לטנזניה? הטיסה היא טיסה ישירה. חברים, לא אומרים טנזניה? טנזניה בשפה המקומית. עדיף להגיד טנזניה, וגם טנזניה זה לא נכון. זה גם נכון. זה גם נכון. גם נכון. הטיסה היא טיסה ישירה של 5 שעות, טיסה ישירה עם מטוסים של, אנחנו טסים מטוסים של אל על וסנדור, ויוצאים לשבוע שלם, ושנים בתנאים מצוינים, בלוג'ים מעולים ברמה מאוד גבוהה, ואנשים מבוגרים שהם בני 70, 75, פתאום מרגישים שהם הופכים להיות צעירים. האינטראקציה בין ילדים ומבוגרים זה באמת דבר באמת בלתי רגיל. ואנחנו מרגישים פתאום נורא קטנים מול הטבע, בסופו של דבר. מה אנחנו? אנחנו יושבים, רואים את הכל בשידור חי, יחד עם הריחות, במזג אוויר נפלא, 24-28 מעלות, דרך אגב, חודשים יולי-אוגוסט פה נורא חם. אנשים לא מבינים איך נוסעים לטנזניה, זה החודשים הכי קרירים שם, באזור קו המשווה וגבוה, במוזג טרופי, הטמפרטורה 24-28 מעלות. גם בלילה נעים. בלילה בין 12-18, צריך לדבר שיש שהוא עליונית בערב. הלחות 30-40% לחות. מזג אוויר של ירושלים פחות או יותר. רק בשביל הלחות הייתי יוצא. נכון, מזג אוויר, כל מי שחוזר משם, לא משנה מתי, אומר, הייתי בתקופה הכי טובה מבחינת מזג האוויר. כמה טיול כזה עולה? טיול כזה עולה, זה מתחיל בין 3,000 ל-4,000 דולר, אבל טיול כולל הכל. לאדם. לאדם. כולל ילד בין 4, 5, 6. לא, ילדים יש שם הנחות של 500 דולר, יש שם הנחות מאוד מרשימות.
אבל הטיול כבר כולל את הכל, את רכבי הספארי, את הטיסה, את החוויה, את האוכל המצוין. זאת הרפתקה ממש בתנאי דלוקס. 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 יפה. חוץ מהחיות והטיולי ספארי האלה, מה עושים עוד? יש מועדונים, יש מסעדות. לא, לא, אנחנו חווים את הטבע ומבקרים שבטים. יש לנו שבטים מאוד מאוד מיוחדים שאנחנו חווים אותם. שבט המסאי, שמעתם עליו, ושבט, יש שם שבט הכי קדום בעולם. הגברים צדים, אנשים מלקטות, ואנחנו מצטרפים בסדר יום שם של הציד גם. לא יאומן. יפה. שלמה קורמל, תודה רבה שהתארחת אצלנו הבוקר. בכיף. אנחנו סיימנו להיום. תודה רבה לכל האורחים שהיו איתנו הבוקר. מה יש מיד אחרינו, אלעד? בוקר בריאות, כרגיל. אנחנו נהיה כאן גם מחר, בשעה 9 בדיוק, עם עוד מהדורה של פותחים יום. אתם מוזמנים להמשיך לכתוב לנו בעמוד הפייסבוק, אנחנו קוראים ומגיבים להכל. שיהיה לכם יום מצוין. ביי. תודה רבה.